שלום, את הסרטון הזה הכנתי כדי שתכירו אותי ואת העסק שלי טוב יותר. שמי ענת, העסק שלי נקרא פשוט מסודר, ואני מומחית בסידור מסמכים, גם בניירת וגם במחשב. ונתחיל עם כמה תחנות בחיי. אני גרה בהרצליה, שם גם נולדתי וגדלתי. שירתתי בחיל המודיעין ב-8200, כולל חצי שנה בקבע. יש לי תואר ראשון במתמטיקה ומדעי המחשב מאוניברסיטת תל אביב. עבדתי 14 שנה בחברות הייטק שונות בתפקידי סיסטם ותמיכה. יש לי חגורה חומה בקראטה בשיטת שוטוקן. למדתי קורסים ברייקי, ביו-ארגונומיה ותטא הילינג. ומה שאני הכי אוהבת לעשות זה לקרוא ספרות ולהיות בים. אז איך הסיפור האישי שלי מתחבר למה שאני עושה? גדלתי במשפחה ישראלית די רגילה. אבא מהודו, ממוצא עיראקי, אמא מצרפת, ממוצא פולני. אבא אגרן, אמא בלגניסטית. והבית לא מנוהל נכון ולא מסודר. מזמן הבנתי שבתור הבת הבכורה לקחתי אחריות על המצב. ניסיתי למצוא פתרונות לבעיות שצצות, מצאתי מקום לחפצים שמפוזרים בבית, ויצרתי סדר וארגון בתוך הכאוס מסביב. כך שמתוך הבלגן ניתנה לי מתנה, היכולת לעשות סדר. אז מה אני עושה עם המתנה הזו? את פשוט מסודר הקמתי בינואר 2004, לפני יותר מ-20 שנה, מתוך מה שחלקנו יגידו מקרה, ואחרים התארגנות של היקום סביב מה שהוא הייעוד שלי. הלקוחות שלי הם גברים ונשים שרוצים להכניס סדר לחיים שלהם, ובעיקר לסביבת העבודה שלהם. כאלה שעסוקים במטלות החשובות של החיים, לא יודעים, לא יכולים, או לא תמיד רוצים להכניס סדר לסביבת העבודה שלהם בעצמם. המטרה שלי בפשוט מסודר היא לחלץ את אותם אנשים מתוך הבלגן שיש להם בחיים ובעסק. מה אני בעצם עושה? אם שולחן העבודה שלכם נראה כך, מלא בחפצים ומסמכים, הרבה יותר נוח ויעיל שהוא ייראה כך. ואם שולחן העבודה במחשב נראה כך, לא יותר כיף ככה? ואיך אני עושה את זה? ביחד איתכם. אנחנו מכינים תשתית לסידור המסמכים. עוברים ביחד על הערימות נייר על השולחן, או קובץ במחשב. מחליטים ביחד ובעזרת הניסיון והידע שלי, מה צריך או כדאי לשמור, ומה אפשר לזרוק. את מה שנשאר אנחנו מחלקים לפי נושאים זמניים בינתיים, כי תוך כדי הסדר אפשר לגלות שבעצם מסמכים מתחברים ומתחלקים לקטגוריות אחרות. אני דואגת להכין מקום מוגדר, הגיוני, עם שם פשוט ומובן לכל המסמכים שהחלטנו שנשארים. השמות חשובים ומותאמים לבעלי הסדר עצמם. את אותן תיקיות שיש בניירת יש בדרך כלל גם במחשב. עוד שירות שלי הוא הכנה של קבצי אקסל מותאמים אישית לניהול נכון של החיים, העסק או עבור הלקוחות שלנו. למשל, אם צריך להגיש דוח הוצאות והכנסות לאפוטרופוס הראשי עבור בן משפחה בעזרת עורך דין. אני מכאן עוברת גם לסדר בחפצים. סדר בחפצים עושה לנו סדר בחיים. למשל, מגירת הציוד המשרדי או המדפים בחדרי העבודה. מכאן אני גולשת גם לבית עצמו ועושה סדר כללי בבית, כולל הוצאה של כל מה שלא צריך לתרומה, גניזה, מחזור ועוד. אני רוצה לספר לכם עכשיו על ערכי היסוד של פשוט מסודר. עבודה ללא שיפוטיות ובלי ביקורת, אמינות ודיסקרטיות, חשיבה מקורית ויצירתית, התאמה להעדפות וצרכים אישיים, עסק תומך בקהילת הלהט"ב ובכל אדם באשר הוא. אז אם את עצמאית שמנהלת משרד לבד וטובעת בניירת, מוצפת על ידי ניירת רפואית או בירוקרטית,
לא יכולה למצוא שום דבר במחשב שלך. רוצה את מרחב המחיה שלך בבית מסודר ומאורגן? פני אליי. ואם את מכירה נשים כאלו, אשמח שתעבירי אליהם את הסרטון הזה. תודה רבה על ההקשבה. ענת פשוט מסודר.